באיזה מסגרות אתם? אנחנו דף לאחים. כל ישראלים? דף לאחים. הארגון הגדול בארץ, הרבה מכירותו של זור עצקין. עם הרב שם כן המסגיר. אנחנו באנו פה עכשיו... כן. אליעזר, הרב אליעזר צור עצקין. אנחנו ברוך השם עשינו להם טיול פה באזור, אנחנו נבוא לקבל ברכה מהרב... זה הרבה זור עצקין, זה זור עצקין? איך קוראים זור עצקין, זה השם של הדבר? הרב אליעזר זור עצקין, אחראי. כל הדברים זה לאחים, כן. אבל זה לאחים או ישיבות? יש לו גם ישיבות. יש לו גם ישיבות, הוא שולח לישיבות. אה, לא, זה רב שולם ברג, זה רב שולם ברג. זה אחר? זה אחר, כן, יותר צעיר ממנו. הקרוב בן דוד שלו. הרב זור עצקין עם הרב חברי המסגרים, הרב שטיימן הקים את זה בזמנו, את הארגון הזה. ברוך השם, הרב רואה, אנחנו עומדים איתם שיעור פעם ביום שלישי, כל יום שלישי שיעור תורה. אנשים שברוך השם, התפללו היום בבוקר עם תפילין, זכינו. שתפללים איתנו עם תפילין, הם קיבלו על עצמו. אני חושב שכל אחד יקבל עצמו, לחלק את עצמו לכמה חבר'ה. אתם, נראה לי שעליהם זה קטן. רק אין לי כל כך כאלה, פחות טובים. אני יכול להביא רק מישיבה, זה כמה רק קצת שאני אראה. של התשמה של המיטה? של השמה, של הלילה או של המיטה? אני רוצה שהם יחלקו לחבר'ה, כל אחד יקבל עצמו. מי שמתפלל פה ערבית? מדי פעם, אב שמע? מי שלא מתפלל ערבית. שמע ישראל על המיטה, אנחנו רוצים? אז הוא לוקח קודם כל, אני מצליח. לא קריאת שמע, זה לא קריאת שמע על המיטה. קודם כל לקחו קריאת שמע. קחו לקרוא כל לילה פעם אחת, כל אחד לוקח לשמור. זה לא, זה הכל חיוב לקרוא או בערבית או בלי ערבית, אז פעם אחת נעלה לקרוא. זה כל אחד יוצא לכם אחד. מישהו קשר למיטה? כל אחד לקחו. קשר למיטה? מתי, הרב יגיד לנו. אתם מורים לילה, מיד קוראים. לא, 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 קוראים על המקום. אבל אני, כיוון שאתם צדיקים כאלה, לא, אני אומר כך. יורד לילה, קוראים על המקום. אפשר כל לילה, כן? כל לילה לפנינו. כל לילה, אבל לכתחילה, יורד לילה, קוראים על המקום. אבל אני לא מספיק לי, אני חושב שאתם צריכים כל אחד לקחת את זה. אבל אני רוצה לברך אותו, כל אחד פה שרב ברך אותו, גם בזיווג יש פה אחד עם, יש לו בוא נסע, יש לו אחד ש... אני אברך אותם, שיהיו בסוף שם, משתו, את ה... גם מזלם בגד כהנים. קודם כל אני רוצה, כל אחד, כמה יכול לחלק שמה ישראל אחר, כל אחד מכם, כמה יכול? שתיים, שלוש. בלי נדל? כמה כל אחד יכול? בלי נדל? זה יכול לחלק עשר? בלי נדל? כן, סבבה. תגיד להם המסר הוא, קראו פעם אחת בלילה מתי שאתם רוצים. לא לפני השנה תגידו. לא לפני השנה? מתי שאתה רוצה. אתה צריך לילה, קורא מיד. אתה רואה חושר, אתה רואה חושר ואתה קורא קריאת שמע. אם אתה שכחת, אז השנה יש לך זמן, אבל זה רק בדיעבד. שבע, שמונה, כל עוד שיש לילה, כל עוד שיש חושר. אתה רואה לילה מיד. יש חושר לקרוא? כן, מיד. במקום כאילו השנה? זה לא משנה, זה לא משנה. זה לא קשור לשנה. אפשר, אפשר לקרוא לפני השנה? כן, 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 לפני השנה ולעלות לשם, אפשר? לפני, עדיף לך לקרוא מיד, אתה רואה לילה, אפילו אם אתה עושה טיול בניו יורק, לא ישן כל הלילה. עכשיו שש בערב. בסדר, עכשיו שש. שעה בקיץ, בשמונה, צעיק. קדימה, כמה זה יכול לחלק? עשרה. זה יכול לחלק את זה בזור? בזכות זה זיווג? זיווג בזכות זה שלך. אתה צריך זיווג? רוצים גדולם. הרב שבזכות זה מתחלק. בריאות, כל מה שם. פרנסה ובריאות. יעקב, משה, אהרון, יוסף, ודוד, ינחס ושלמה, אנשים אחד. אתה לוקח עשרה. אם אתה רוצה להגיד את זה. אפשר לברך אותו, תראה לי על הדבר הזה, אבל לברך אותו. לחלק מה יותר. להזכה, להיות. להתחתן בעזרת השם. רמטכ"ל של כל השמחות. אמן. מי עוד רוצה לחלק משהו? אני לרב. הוא רוצה לשיעור, אין לי חמישה. חמש? הרב ריקים את השיעור, אבל אני מברך אותו על פרנסה. חסד, גבורה, תפארת, נצח עוד, חמש גבורות. חלק חמש אנשים, אשר לכם אתה עושה. מי עוד יכול לחלק? אבל אני גם. מי שיכול לחלק מספר שלי, מספר קצן, לא גדול, מה שיכול. אני חמש יכול. יכול לעמוד בזה? כן. אבל מה? תגיד להם המסר פעם אחת בלילה, זה לוקח דקה ורבע, לא יצא לך, זה כלום. כל אחד קופץ לי כל זה, זה כן. חסד, גבורה, תפארת, נצח, כבר. אני יכול שתיים. זה יכול שתיים. שתי רבי תודה. זכור ושמור, זכור ושמור. אני רוצה להגיד לך, אין לי פה... אין לי, אצל מאוד לישיבה, אין לי, הגעתי בישיבה, אין לי, אין לו כזו? אין, אין, אין. בסדר, אבל... אני יכול לתלום אצלי. זה רגע מה שאתה כאילו, אתה קיבלת, אנחנו... חסד, גבורה, נצח מאוד. אני גבורה, כמה זה יכול לחלק? שבעה. שבעה.
כמה סוציאלי שלו.